שלום חבר'ה וברוכים הבאים לחלק האחרון בסקירה הענקית שלנו של כל סרטי מרוול שיצאו אי פעם לקולנוע. אם פספסתם את החלקים הקודמים בסדרה אתם יכולים למצוא אותם כאן וכאן. אז בפרק הקודם עצרנו ברגע השפל הכי נמוך של סרטי מרוול. אחרי כמה סרטים מצוינים קיבלנו שורה ארוכה של סרטים לא טובים בכלל ונראה כאילו מישהו במרוול פתאום התעורר והבין מה הבעיה. תראו, בקומיקסים של מרוול תמיד היו המון דמויות טובות שיצרו ביחד את היקום של מרוול, שזה יקום אחד שבו חיות כל הדמויות. אבל בגלל צרות כלכליות שהחברה חוותה בתחילת שנות ה-90, מרוול מכרה את הזכויות לחלק מהדמויות שלה לכל מיני אולפנים, והאולפנים האלה התחילו להוציא לדמויות האלה שם רע. ואז נכנס לתמונה קווין פייגי, המפיק הראשי של אולפני מרוול, שהבין שאולי אין להם את הזכויות לשלושת המותגים החזקים ביותר שלהם, ספיידרמן, אקסמן וארבעת המופלאים, אבל עדיין יש להם את הזכויות לשלל דמויות קומיקס פחות מוכרות, אבל לא פחות מעניינות. וכך בשנת 2008 יצאו לקולנוע שני סרטים שניסו לעניין את הקהל הרחב בשתי דמויות קצת פחות מוכרות. איירון מן והענק הירוק. אז נכון, את הענק הירוק הקהל ראה בסך הכל 5 שנים קודם לכן בקולנוע, אבל אולפני מרוול התכוונו להתעלם לחלוטין מהזוועה הפלצנית ההיא ולתת לקהל את הענק הירוק האמיתי. לתפקיד הראשי לוהק אדוארד נורטון המעולה, ובצעד חכם מאוד הוחלט לדחוס את כל סיפור איך ברוס באנר הפך לענק הירוק לתוך כתוביות הפתיחה של הסרט, ובמקום זה להתמקד בסיפור מעניין. טוב, יחסית מעניין. הענק הירוק הוא לא סרט מדהים, אבל הוא בהחלט סרט טוב ומענה, והוא בכמה וכמה רמות מעל הסרט הקודם. אבל ההצלחה האמיתית והלא צפויה בכלל הגיעה דווקא מכיוונו של איירון מן. הסרט זכה להצלחה עצומה בכל רחבי העולם, למרות שבתקופה ההיא אף אחד לא שמע בכלל על איירון מן, חוץ מהקוראים הנאמנים של הקומיקסים של מרוול. אני לא אפרט כאן על העלילה של איירון מן, היות ולא מזמן פרסמנו כאן סרטון שסוקר את כל הסרטים שלו בפירוט. אתם מוזמנים ללחוץ כאן כדי לראות את הסרטון הזה. אני רק אגיד שההצלחה של הסרט הזה, בצירוף עם ההצלחה של הענק הירוק, נתנה לקווין פייגי את האור הירוק להמשיך עם התוכנית המטורפת שלו ליצור יקום קולנועי של דמויות מרוול. אגב, באותה השנה יצא גם סרט נוסף שמבוסס על דמותו של המעניש. כן, סרט שלישי של The Punisher שנקרא Punisher Warzone. הוא לא קשור בשום צורה ליקום הקולנועי של מרוול, והוא סרט אקשן מוגזם ואידיוטי. מומלץ רק למי שאוהב דם ואלימות לא מציאותית. הוא סרט די גרוע באופן כללי, אבל לא גרוע כמו הסרט הבא ברשימה שלנו, X-Men Origins וולברין. הסרט הזה הוא הבטמן ורובין של מרוול. הסרט מנסה לעקוב אחר דמותו של וולברין כשהוא מחפש תשובות בנוגע לעברו המסתורי, למה הוא לא יכול למות ומאיפה הוא הגיע השלד המתכתי שלו, אבל על הדרך הסרט מצליח להרוס עוד ועוד דמויות של מרוול, בראשם גמביט ודדפול. התסריט מטופש, הבימוי נוראי, חלק מהאפקטים מגוחכים לגמרי, ואלוהים כמה שהסרט הזה רע באופן כללי. ולמה עשיתם את זה לדדפול? למה? לשמחתנו, שנה אחר כך, ב-2010, קיבלנו סרט נוסף מאולפני מרוול הרשמיים, איירון מן 2. כמו שאמרתי בסקירה של כל סרטי איירון מן, הוא נחשב בעיני רבים לסרט המאכזב ביותר של אולפני מרוול, אבל בואו נודה בזה, הסרטים שלהם הם כמו פיצה. גם כשהם לא משהו, הם עדיין אחלה ואנחנו אוכלים אותם בהנאה. ב-2011 הגיע הזמן להכיר גיבור על חדש, כזה שמעולם לא הופיע בקולנוע, אבל הוא חלק בלתי נפרד מהיקום של מרוול. תור. אני תמיד מצאתי את העלילה של הסרט הראשון בכיכובו של תור כאימור מאוד מוזר. הסרט צריך להציג לקהל דמות של גיבור על לא מוכר מכוכב אחר, אבל את רוב הסרט תור מעביר ללא הכוחות שלו על כדור הארץ. עדיין הסרט היה מאוד מענה והכניס לאולפני מרוול עוד $500 מיליון, וכעת לקווין פייגי היו כבר 3 מתוך 4 הדמויות שהוא צריך בשביל להגשים את החלום שלו. הרכיב החסר היה קפטן אמריקה. כמה חודשים אחרי ההצלחה של תור הגיע קפטן אמריקה לקולנוע והציג לנו את הסיפור של סטיב רוג'רס, בחור צנום וקטן שיש לו רק חלום אחד, לשרת את המדינה שלו ולעזור להביס את האויב הנאצי. למזלו, דוקטור אברהם ארסקין פיתח נסיוב מיוחד שמסוגל להפוך בחור צנום ונמוך כמוהו לחייל שרירי וגבוה עם כוחות על. סטיב רוג'רס הופך לקפטן אמריקה והשאר היסטוריה. גם הסרט הזה זכה להצלחה, גם בקופות וגם אצל המבקרים, וכעת אולפני מרוול יכלו להתחיל לעבוד על גולת הכותרת שלהם, הנוקמים. סרט אחד שיאגד את כל הדמויות לסיפור ענקי, אפי וסוחף.
בינתיים הבכירים בסוני ובפוקס הסתכלו על מה שהחבר'ה במרוול עושים והבינו שיש להם מה ללמוד. הסרט הבא של אקסמן היה למעשה פריקוול. במקום לקבל עוד הרפתקה עם הדמויות המבוססות שכולם מכירים, הסרט אקסמן פרסט קלאס התרחש בשנות ה-60 והציג לנו גרסאות צעירות של המוטנטים האהובים. הסרט זכה להצלחה רבה והוא עומד היום על ממוצע של 87% ברוטן טומטוס, ציון שנחשב גבוה מאוד, בעיקר בהשוואה לציון 38% שקיבל הסרט הקודם בסדרה. גם סוני החליטו לרענן את הזיכיון שלהם, ובמקום להסתכן עם ספיידרמן 4, הם החליטו לעשות ריבוט לדמותו של ספיידרמן, אנדרו גרפילד החליף את טובי מגווייר בתור פיטר פארקר, אמה סטון קיבלה את תפקיד גוון סטייסי, והבמה יוחלף מסאם ריימי למרק ווב. הבנתם? ווב? ספיידר? לא חשוב. הסרט זכה להצלחה כלכלית ענקית, והוא הכניס לסוני קרוב ל-760 מיליון דולר, וגם המבקרים אהבו אותו. אז עכשיו מרוול רחבו על גל של הצלחה, וסוני ופוקס הצטרפו אליהם, ונראה כאילו היחידים שלא ממש הבינו עדיין את העניין, היו סרטי קולומביה, שהסרט הבא שלהם היה Ghost Rider 2. אני לא מתכוון להרחיב על הסרט הזה, כי אף פעם לא הצלחתי להבדיל בינו לבין הסרט הראשון. הוא רועש, הוא מטופש, והוא לא מומלץ לאף אחד. אבל בואו נעזוב את Ghost Rider, כי בשנת 2012 יצא הסרט ששינה את הכל. הנוקמים. החלום המטורף של קווין פייגי לקחת גיבורי על מסרטים שונים ולשים אותם ביחד בסרט אחד ענקי התגשם. ג'וס וידן הגאון כתב וביים את אחד מסרטי הפעולה הטובים שראינו. איירון מן, קפטן אמריקה, תור והענק הירוק התאגדו לקבוצה אחת ביחד עם האלמנה השחורה והוקאי, וביחד הם כבשו את המקום השלישי בטבלת הסרטים הרווחיים בכל הזמנים. הסרט היה צבעוני, מצחיק, מלא אקשן, שונה ופשוט טוב. בשיא ההצלחה שלהם, מרוול הודיעו על שלב 2, או פייז 2, של היקום הקולנועי שלהם. השלב הזה נפתח בשנת 2013 עם סרט שלישי של איירון מן, שעליו תוכלו לשמוע בהרחבה בסרטון על כל סרטי איירון מן, וסרט נוסף של תור, שנקרא העולם האפל. בסרט הזה, תור צריך להוציא את לוקי מהכלא ולשתף איתו פעולה כדי להציל את היקום ואת נטלי פורטמן אהובתו. לא מדובר בסרט הטוב ביותר של מרוול, אבל הכימיה הנהדרת בין תור ללוקי מחזיקה את הסרט והופכת אותו לשווה לצפייה. סרט נוסף שיצא באותה השנה הוא וולברין, סרט שזונח בצד את כל אנשי האקסמן ומתמקד בוולברין ובמסע שלו ליפן. אנחנו אהבנו את הסרט באופן חלקי, יש בו סצנות טובות, אבל השליש האחרון שלו כל כך מטופש ומוגזם שהיה קשה לנו לקחת את הסרט ברצינות. בשנת 2014 קיבלנו את קפטן אמריקה 2, שהוא לטעמנו אחד הסרטים הטובים ביותר שמרוול הוציאה עד היום. הסרט מרגיש כמו מותחן ריגול מוצלח במיוחד משנות ה-70, רק שהוא עתיר באפקטים מרשימים ויש בו את קפטן אמריקה, האלמנה השחורה, פלקון ואת חייל החורף. מה עוד אפשר לבקש? שלא לדבר על כך שהסרט כולל טוויסט שהפך את כל היקום הקולנועי של מרוול על ראשו ומשאיר אותם עם המון תהיות לגבי העתיד. באותה שנה קיבלנו גם את ספיידרמן המופלא 2, שבהחלט לא היה מוצלח כמו קודמו, וגם הוא סבל מעודף דמויות וקווי עלילה, היו בו גם כמה רגעים ממש מביכים, אבל הכימיה המדהימה בין אנדרו גרפילד לאמה סטון, שאגב הספיקו בינתיים להפוך לזוג בחיים האמיתיים, הצילה את הסרט והפכה אותו למענה לצפייה. מיד אחריו קיבלנו סרט נוסף של אקסמן, העתיד שהיה, שהצליח לחבר בצורה ממש גאונית בין הקאסט הוותיק של הסדרה לבין הקאסט החדש. הסרט זכה להצלחה אדירה בכל העולם וקיבל ביקורות מאוד חיוביות מצד המבקרים. הוא הציג עלילה מאוד מתוחכמת שבסופה נפתח דף חדש לגמרי בעולמם של המוטנטים. כל מה שקרה בסרטים הקודמים, בין אם הם היו טובים או גרועים, נמחק, ומכאן הסדרה יכולה ללכת לכל כיוון שהיוצרים יחליטו. ללא ספק סרט מומלץ מאוד לצפייה. ולסיום, הסרט האחרון ברשימה הארוכה שלנו, שיצא גם הוא בשנת 2014, הוא שומרי הגלקסיה, הסרט שהפתיע את כולם. כשמרוול הכריזו שהם עומדים להפיק סרט שמבוסס על סדרת הקומיקס שומרי הגלקסיה, כולם אמרו, הוא? מעט מאוד אנשים שמעו על שומרי הגלקסיה, וכשהסרט יצא, אף אחד לא ידע למה לצפות ממנו, ואלוהים כמה שהוא היה מענה. הסרט היה שילוב של מדע בדיוני עם גיבורי על, עם קומדיה, עם פנטזיה, והוא פשוט היה כיף. הוא הפך ללהיט מיידי וגרם לאנשים לחשוב שמרוול פשוט לא יכולים לפשל. איזה דרך עברנו מהסרטים הנוראיים של שנות ה-80 וה-90 ועד ללהיטים הקולנועיים הנהדרים של השנים האחרונות. וממש בקרוב יצא לקולנוע הנוקמים עידן אולטרון, שמסמן בעצם את סיומו של שלב 2 ותחילתו של שלב 3, בו נזכה להכיר עוד דמויות קומיקס שמעולם לא ראינו בקולנוע, כמו אנטמן, הפנתר השחור, דוקטור סטרנג' ודדפול. לא, זה לא היה דדפול. זה לא.
זהו, אני מקווה מאוד שנהניתם מהסקירה המאוד מעמיקה והקצת אובססיבית הזאת על כל סרטי מרוול לדורותיהם. ספרו לנו בתגובות מה היה הסרט שאתם הכי אהבתם מתוך הרשימה הזאת, ואיזה סרט הכי פחות אהבתם, ואיזה סרט של מרוול אתם הכי מחכים. ביי ביי! ביי ביי!